בפרק זה אני הולך להראות לכם איך עובדים נכון עם סגנות ה-CSS בתוכנת ה dreamweaver CSS הפך להיות חלק מרכזי בכל מה שקשור לעיצוב האתר, מרמת הפונט עד לרמת קביעת מבנה הדף. התפקיד של ה dreamweaver הוא לחסוך לכם זמן יקר בכל מה שקשור לכתיבה, עריכה ושינויים שונים של קוד ה-CSS. כאשר אנחנו נעבוד ב dreamweaver ונתחיל לייצר סגנות CSS, בחלק הגדול מהמקרים אנחנו נייצר את הסגנות הללו על ידי פקודות מובנות הקיימות בתוכנה. בסרטון זה אני רוצה להתחיל בלהציג לכם הגדרות תוכנה חשובות אשר מגדירות לדרימוויבר איך למעשה לכתוב ולהציג את הקוד עבורנו אנחנו יכולים לראות כי פתחתי כאן קובץ שנקרא default.css ובתוכו אנחנו רואים סגנון שמעצב כותרת מסוג h1 אותה הכותרת מופיעה גם בקובץ index.html ולמעשה הסגנון חל על הכותרת הזאת וכל מה שאנחנו נזין בתוך הקובץ ה-CSS, ישנה לנו את הגדרות העיצוב. אז אני אלחץ על לשונית ה-default.css ונסתכל רגע על הסגנון עצמו. תשימו לב שהסגנון מורכב מקודם כל הגדרה של איזה סוג של סגנון זה, ואנחנו יכולים לראות שהוא מאופיין על ידי h1, ותשימו לב שה-h1 הזה גם מופיע בצבע ורוד. בתוך הסוגיים המסולסלים אנחנו יכולים לראות את הפרמטרים, כאשר כל פרמטר מייצג סגנון כלשהו, ואחרי נקודותיים אנחנו יכולים לראות את הערך שלו למשל אם פונט פמילי שזה בעצם סוג של פונט מייצר לנו את הפרמטר אחרי נקודותיים יש לנו את הערך של הפרמטר הזה כאשר זה אריאל פסיק אלווטיקה פסיק סנסריב כלומר קבוצה של פונטים אחד אחרי השני כנ"ל גם גודל עיצוב ועובי וצבע אחרי שהבנו איך הסינון הזה בנוי אנחנו ניגש להגדרות של התוכנה ונראה כל מיני אפשרויות שאנחנו יכולים לשחק איתם אנחנו ניגשים לתפריט ה-Edit, Preferences, יש לזה גם קיצור דרך שנקרא קונטול u דרך אגב בדרך כלל קיצור דרך הזה די זהה בכל תוכנות אדובי אז אני עושה קליק ונפתח לי חלון של הגדרות התוכנה אני אבחר מתוך ההגדרות של התוכנה את הקטגוריה שנקראת קוד קולורינג תשימו לב שבקטגוריה קוד קולורינג יש לנו בתוך האפשרויות להגדיר איך כל אחד מהשפות שאנחנו עובדים איתן מוצג בתוך החלונית של הקוד בדרים וויבר ואם אנחנו נסמן פה את הקטגוריה css והיא נלחץ פה על edit אנחנו נקבל חלון נוסף ובתוך החלון הזה אנחנו נוכל לעצב את כל אחד מהאפשרויות של הקוד של ה-css בואו נסתכל רגע דוגמה נעלה רגע למעלה ונוכל לראות שכרגע ההגדרות הם אותם ההגדרות שראינו כאן שהסגנון החדש שלנו שה-H1 הוא בצבע ורוד, צבע כחול ותכלת יותר בהיר שימו לב שפה בתוך הקטגורית יש אפשרות לבחור את מה אנחנו רוצים לעצב מבחינת הצבעוניות למשל אם אנחנו נגיד CSS Selector שזה למעשה ה-H1 אנחנו נלחץ על זה ואנחנו נוכל לבחור איזה צבע אנחנו רוצים למשל אם אנחנו רוצים שהפון פמילי יהיה יותר כהה מבחינת הצבעוניות אנחנו יכולים ללחוץ על CSS Property, שזה בעצם הפרמטר, ואנחנו יכולים לבחור איזשהו צבע אפילו עוד יותר כהה, ועכשיו אנחנו יכולים לראות שהצבע הזה הרבה יותר כהה. אני רוצה לשנות את זה קצת יותר בהיר, וכנ"ל לגבי כל אחד מהאפשרויות שאתם רואים פה, אני יכול להחליף את הצבעוניות על פי מה שנוח לכם. בואו נלחץ על אוקיי, וניגש לקטגוריה שנקראת CSS Styles. בתוך ה-CSS Styles יש פה מספר דברים מאוד חשובים. שימו לב שהדבר הראשון שכתוב לנו פה זה When creating CSS rules הוא אומר לכם למעשה שכשאתם מייצרים סגנונות CSS דרך פקודות מובנות בתוך ה-Dreamweaver תשתמש בקיצורי דרך ואתם יכולים ממש לראות שאף אחד מהקיצורי דרך למעשה לא מופעל. בואו נראה דוגמה אם אני הייתי אומר לו עכשיו קיצור דרך לפונט והייתי אומר לו אוקיי בפעם הבאה שאני הולך לייצר סגנון ל-H1, כלומר אני עכשיו אמחק את כל מה שעשיתי בתוך הפרמטרים מבחינת הפונט ואני אגש לתוך החלונית של ה-CSS שאנחנו נרחיב עליה בשיעור הבא ואני, אעשה דאבל -קליק, ואני אערוך את הפונט שלנו, אני אקבע לו שוב פעם אריאל, שוב פעם צבע וגודל כמובן 26 משהו קבענו מקודם, uh, font style italic ו-font with bold. ברגע שאני נלחץ על מכה שאוקיי, שימו לב שברגע שעשיתי את זה, במקום שהוא ייקח ויחלק לכל פרמטר ופרמטר לשורה נפרדת, למעשה הוא יצר קיצור דרך, ואז למעשה זה חוסך לנו המון המון שורות של קוד. בעצם בפעם אחת קבעתי לו שפונט זה גם italic, זה גם bold זה גם 26 פיקסלים בגודל וגם פונט אריאל למעשה זה קיצור דרך ואם אנחנו נחזור חזרה להגדרות אנחנו נוכל לראות שאפשר לעשות את הקיצור דרך הזה לא רק לפונט, אלא גם לבאקגראונד גם למרג'ינד ופדינג וגם לבורדר וגם ללי סטייל למעשה אני מאוד ממליץ לכם כן להדליק את כולם ולוודא שאתם עובדים עם קיצור הדרך ככה זה יחסוך לכם זמן ותהיה לכם עבודה הרבה יותר נקייה האופציה השנייה שאומרים לנו כאן זה When editing CSS rules use shorthand. כלומר לא כשמייצרים אלא כשעורכים זאת אומרת אם נגיד יצרתם בהתחלה בחלקים נפרדים ואתם אחר כך באים לערוך את זה שוב דרך חלון ה-CSS יש לכם פה הגדרות איך הוא מתייחס לזה למשל אם אני עורך אז according to settings above כלומר על בסיס כל ההגדרות שקבענו מקודם עד שאנחנו כן יש לנו קיצורי דרך אז כשאנחנו נערוך את זה הוא כן הולך לייצר גם כן קיצורי דרך אם היינו מסמנים את האופציה השנייה הוא היה עושה את הקיצור דרך אך ורק אם מלכתחילה אנחנו יצרנו את זה בקיצור דרך ואם לא הוא היה משאיר לנו את כל ההגדרות הקודמות האופציה השלישית שקיימת לנו כאן זה When Double Clicking in CSS Panel שזה אומר אחרי לחיצה פעמיים על סגנון כלשהו בתוך חלון ה-CSS הוא מבצע את הדברים הבאים שימו לב מה שמסומן לכם כדפולט, כברת מחדל זה Edit using CSS Dialog, כלומר הוא יפתח לכם חלון שבתוך החלון אנחנו נראה את כל הפרמטרים באופן מובנה שקיימים ב-CSS אנחנו נלמד את החלון הזה בשיעורים הבאים כל שאר האפשרויות אני פחות ממליץ לכם לסמן כי גם ככה אנחנו הולכים לעבוד בתוך הקורס הזה בתוך ה-CSS Dialog, שזה בעצם החלון של הפרמטרים כל ההגדרות שראינו כרגע גם של קיצורי דרך וגם של צבעים הן הגדרות שהן עניין של נוחיות, זאת אומרת אם נוח לכם לעבוד מבחינת הסגנונות בלי קיצורי דרך ולכתוב כל פרמטר בנפרד אז אתם לא חייבים לסמן את כל הרשימה הזאת. מצד שני, אם נוח לכם להשאיר את ברד מרדל מבחינת הצבעוניות, גם שם אתם לא חייבים לגעת בזה, פשוט להשאיר את זה כמו שזה. בסרטון הבא אנחנו נכיר את חלון ה-CSS שמאפשר לנו לייצר סגנונות ולערוך אותן באופן מובנה בתוך התוכנה